שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ שלי. היום אני עושה סרטון מאוד קצר, אני רק רוצה להסביר לכם איך אני עושה גביה מנייר אפייה כדי לכתוב על העוגות יום הולדת לדוגמה או לעשות זילופים מאוד דקים. אז כל מה שאתם צריכים זה משולש ישר זווית, מנייר אפייה. אם אתם זוכרים את השיעורי מתמטיקה שלכם, זה משולש כזה עם זווית פה בפינה של 90 מעלות מול הצד הגדול. אז עכשיו אני מדמיינת קו בין הצד הגדול לפינה ופה זה בעצם איפה שיהיה השפיץ. אני לוקחת את החלק הזה ואני מגלגלת את הנייר על עצמו. פה אתם רואים שיש לי כבר גביה. עם היד השמאלית שלי אני מחזיקה את השפיץ ועם היד הימנית אני ממשיכה לגלגל. אתם מקבלים כזה. פה החלק שיוצא החוצה אני מקפלת אותו פנימה. זה מה שיחזיק את הגביה, אז צריך לקפל ממש חזק. הופ, ככה, ואז יש לכם את הגביה שלכם. עכשיו אני מלא עם שוקולד. אז אני לוקחת אותו ככה, אני שמה את השפיץ הזה מולי, ואני שמה טיפה שוקולד בפנים. אני ממליצה לא למלא את הגביה הרבה מדי, אחרת זה יהיה טיפה קשה לעבוד איתו. הופ, ככה. ואז אני מקפלת אותו, ישר קודם, ואז בצדדים, ושוב ישר עד שהשוקולד יהיה ממש בפינה. עכשיו אתם רואים שאני יכולה ללחוץ על הגביה בעצם. עם מספריים אני אעשה חור מאוד קטן פה. ואז אני מוכנה בעצם לכתוב כל מה שאני רוצה. אני אעשה לכם דוגמא. אתם רואים שאני לא נוגעת בנייר, אני רק מפילה את השוקולד. אני ממליצה לעשות ניסיון קודם, אולי על תרטיט זהב או על נייר אפייה בגודל של העוגה שלכם, ככה תוכלו גם להתאמן על הגודל של האותיות. כי בדרך כלל כשמתחילים אז עושים אותיות מאוד גדולות בהתחלה ואז בסוף המילה אין מקום לשאר האותיות. וזהו, הסרט נגמר. אני מקווה שאהבתם ושתנסו את הטיפ הזה על העוגות יום הולדת שלכם לדוגמה. אז אם אהבתם את הסרטון, תשימו לייק ותקליקו עליי עכשיו כדי להירשם לערוץ ולא לפספס את המתכונים והטיפים הבאים. אתם גם יכולים לעקוב אחריי באינסטגרם, תחפשו את החשבון שלום אני קלרה. שם זה טיפה יותר נוח כדי לדבר איתי או לראות תוכן שאני לא מעלה ביוטיוב. ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי!